חושבת שהתנאים העלובים של מורות ומורים נובעים בעיקר מהעובדה שזה מקצוע שיש בו יותר נשים? זאת אומרת, אני חושבת שיש כאן גם עניין של מגדר וגם עניין של סדר עדיפויות. הדבר המרכזי שצריך להתייחס אליו זה העובדה שהחינוך לא נמצא בראש סדר העדיפויות של מדינת ישראל. אנחנו, אנשי החינוך, אנחנו דואגים לכך שהעון האנושי הזה יהפוך למנהיגות העתידית של מדינת ישראל, ומדינת ישראל לא משקיעה בעצמה. היא לא משקיעה בנו. היו צריכים להסתכל עלינו כעל חברות סטארט-אפ. מה זה חינוך? זה סטארט-אפ, אנחנו מביאים את היזמים הבאים, את המנהיגים הבאים של המדינה. אנחנו לא מקבלים את התקצוב העולם בכלל. החבר'ה הצעירים לא מגיעים בגלל התנאים. אני חייבת להודות שמשכורות של 6,000 שקלים בחודש או 7,000 שקלים בחודש למורים של 10 שנים, זאת לא משכורת שמפתה, אלה לא תנאים שמפתים. אנשים שמגיעים, אנשים איכותיים שמגיעים, זה אנשים שבאים לעשות שינוי, אנשים שיש להם מה לתרום לעולם הזה. ולצערי, אנחנו לא מצליחים להחזיק אותם, לא מצליחים לשמר אותם, אנחנו לא עומדים בפרץ שיש כרגע של עזיבת מורים, כוח אדם סופר איכותי. אני מדברת על רק השנה הזו, יש לנו מורה בצוות שלאורך כל השנה למדה QA, בקרת תוכנה, בדיקת תוכנה. היא קיבלה הצעת עבודה שמתחילה משכר של 12,000 שקלים. זה מטורף, אפס ניסיון. היא 10 שנים מורה, תלוש המשכורת שלה הוא 7,600 שקלים. יש לה ילד קטן, בן 3, שהגן הפרטי צורך 3,000 שקל מתוכו. יש לה משכנתה, ארנונה, חשמל, מים. המורה הזו לא גומרת את חודש. אני לא מצליחה להשאיר אותה בתוך המערכת.